שבת שלום, פרשת ויצא. השיעור היום לעילוי נשמת אברהם בן זריפה למשפחת מנשה סטון, אברהם ניסים בן אסתר. אז אנחנו פה נסכם קודם כל את הפרשה, כמה נקודות. מה? מסלתם. עכשיו, כמובן, עד עכשיו דיברתי עם הנפטרים, עכשיו אני מדבר על החיים החדשים. שתיים הלכו לעולם, וכנגדם נולדה בת אחד לגבריאל ויטל, סימן טוב, מזל טוב, שתזכה בעזרת השם שבחקר האלוקים תינתן, ותזכה לראות נחת מכל יוצאיך לצאיך, אמן ואמן. וגם אתה בקרוב בעזרת השם. יש לך ילדים? בדרך. וכולם, צדדים. וכל השאר צריכים שידוחים. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. אז בואו נדבר ככה, בואו נסכם על מה מדברת הפרשה. הפרשה אומרת, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. הוא יצא מבאר שבע והלך לחרן, ומסביר על זה רשי הקדוש, ריבונו של עולם, דחי, למה ויצא וילך? אומר רשי הקדוש שיציאתו של הצדיק מן המקום עושה רושם. למה? כשצדיק נמצא במקום, אז הוא דהו הדרה, הוא זיווה. אבל הוא כאילו הדמות. אבל כשיוצא הצדיק מן המקום, פנה הודה, פנה הדה, בהדרה, פנה זיווה. סתם בכללית, זה מה שאומר אריזל, והעיר שושן נבוכה בפורים. ועיר שושן צהלה ושמחה, מה? שיצא הגזרה נגד היהודים, עיר שושן נבוכה, מה? כולם עצו יצאו, להפך הגויים הם מבזודים, חסלים את היהודים. ואו, ועיר שושן צהלה ושמחה, ניצלו היהודים, אז מה? אבל יש גויים שלא, חבל, אי אפשר להרוג את היהודים, זה בעיה בדבר הזה. זה אומר, לא, כשיש צרה ליהודים, יש צר בעולם. כמו אצל בתקופה של הנאצים, הם לא היו, אפילו הגרמנים, היה לחץ, היה מתח, היה הרגשה של דחיחות, זה הכל. אפילו הנאצים שהורגים יהודים, לא, היה להם הרגשה של דיכאון. זה עוד דבר אחד שרואים את זה ביד השם. אז הוא עשה רושם כמו שצריך. לכאורה, אני לא מבין מה עשה רושם. יצא רושם. נשאר במקום, היה, יכול להיות שבאותו תקופה עדיין היה חי אברהם אבינו. לא, אברהם אבינו כבר לא היה חי. אבל יצחק היה בשם, בישיבת שם בעבר היה שם. אומר, תדע לך, ידידי היקר, גם אם יש לך 100 צדיקים במקום, חסר אחד, אתה מרגיש חיסרון בדבר הזה. דבר שני, אני רוצה להגיד לכם עוד דבר אחד. אתה יודע, יש לנו גדולי עולם בדור שלנו. מדי פעם אחד הולך ואומרים, זה מהדור הישן, נגמר, אין דבר כזה יותר. עוד אחד, עוד מהדור הישן, עוד אחד, כולם נגמרו מכה. אם הקודם נגמר, אז מה? תדע לך, כל אחד בדרגה שלו, יש לו משהו אחר לגמרי. יש לנו עוד כמה גדולים, לדוגמה, קשה להגיע לרב יצחק יוסף, קשה להגיע לחכם, אני יודע, לרב חיים קניאבסקי, לשתיים הזכרונות לרב חיים נפטר, לרב גרשון אדלשטיין, לבעיה, לרב שמעון בעדני, לרב שלום, כזה. ויש לך, אתה לא יודע כמה תלמידי חכמים יש. אתה הולך באזור בית ישראל, שם החבר'ה, יש שם איזה בית כנסת שנקרא שושנים לדוד. יושבים שם חבר'ה פשוטים, אתה יודע, מגיעים עם כוס תה, יושבים שם, פותחים חוק לישראל, אתה יודע, מבסוטים מהחיים שלהם. הם נראים מהבלים שלא יודעים שום דבר מהחיים. אנשים האלה שותים בכל התורה כולה, וקדושים וטהורים. כל החיים שלהם קדושה וטהרה, האנשים האלה. אפשר תאמין לבקש מהאנשים האלה ברכה. זה אין ספק. כל בן אדם שדבוק בקדוש ברוך הוא. אבל, תדע לך דבר אחד. הסביר הזה בחידושי הערים אומר עוד יסוד. הרי לכאורה, אברהם אבינו היה איש חסד. יצחק אבינו היה דין. זאת אומרת, בעצם אברהם ויצחק היו אנשים מעורבים מהבריאות. מה יעקב היה? איש תם משבע אוהלים. מה זה אוהלים? עומד בכולל. לא כולל אחד, הרבה כוללים, אוהלים. כולל בוקר, צהריים, ערב, אתה יודע, הוא כל הזמן לומד תורה. בן אדם כזה משפיע? אתה נורמלי? ביטלם הוא בן אדם שמתעסק בחסד, אקשן, בלאגן. משפיע, אני מבין. חמובדיה, משפיע. אבל בן אדם שיושב, תדע לך, זה משפיע, אבל משפיע לא מעט משפיע בדברים האלה. האנשים האלה משפיעים. אני חושב שזה החפץ חיים או החזון שאומרים. שבן אדם ששב ולומד תורה, הוא מושך בחוטים סמויים בעולם. העולם עומד על האנשים האלה, שתדעו לך. כבר דיברנו על זה כשהיה עץ סדום, אברהם אבינו אומר, אם לא יש 50 צדיקים, 20 צדיקים, 10, אבל רק יש פה ריבונו של אברהם אלה, אין אפילו צדיק אחד בכל הדור, כולם רשעים. ואם באמת היה צדיק, תגיד, היה צדיק אחד, והקדוש ברוך הוא אומר, יאללה, אני מוחה לכל העיר בעבורו. אנשים עוברים ליד הצדיק הזה כל יום, יא פרזיט, לך לצבא, מה אתה עושה פה? הם לא יודעים שבזכותו הם חיים בכלל, תבין? זה כל העניין. אלה ששקועים, תדע לך, הם משהו בהשפעה שלהם על העולם. אחר כך הוא הגיע למקום והפגע במקום והיה לנשם כיבה השמש. מה זה כיבה השמש? השמש ירדה קודם זמנו, ואז הגיע לשם,
שם שם כמה אבנים למרשותיו, הלך לישון, ובלילה חלם חלום. איזה חלום חלם? שהנה השם ניצב עליו, מלאכי סולם מוצב ארצה, מלאכי אלוקים עולים ויונים בו. תראה מה זה הבן אדם הזה, קיבל הבטחות, הארץ הזה אשר אתה שוכב עליה, לך אתן עזריך, אתה תמשיך את המסורת, יש לך יעקב ועשיו, לך לעשיו להיות. חבר'ה, עשיו לא היה בן אדם קטן, היה יהודי גדול, היה גדול, היה ענק, הוא היה לא גדול, הוא היה בן אדם ענק, בראש שלו היה ענק, אבל במעשים שלו היה קטן, אין מה לעשות. קיבל הבטחה, משובח ביותר, הוא קיבל הבטחה, ואז מה הוא מבטיח? הוא מבטיח כל אשר תיתן לי עשרה עשרנו לך. בעצם אתה יודע מה זה אומר? זה אומר שזה לא שייך לי. אתה יודע, אם בן אדם נותן ממנו, וגם זה מה שעושים היום במעשר, בן אדם שנותן ממנו קשה לו, אבל בן אדם שיודע שישר כל סכום כסף שמגיע לו, ישר מפריש מעשר, זה כבר לא קשה לו כל כך. למה? זה לא שלי. באופן אוטומטי. ככה לגבי מעשר. הקיצר, הוא מגיע לחרן, מגיע לחרן, שאתם מכירים את לבן אחי, למה לא? הנה ארחל ביתו באה לצון. תראה מה זה, אומרים שהרועים לא רוצים לדבר לשון הרע. אמר, אתה מכיר, אתם מחרן? כן, אתם מכירים את לבן? מכירים. שלום, לא, שלום. חלס, ידעו שהבן אדם הזה, לבן הרמי, לא היה לבן, היה שחור, אבל כנראה קראו לו את זה בלשון סגינאו. טוב, לבן שומע, עושה כאלה וחור, ואז הוא בא, נותן נשיקה לרחל, בת כמה הייתה, יש למחלוקת. אחרי זה היא רצה לאבא שלה ואומרת לו, הגיע הדוד. מי זה הדוד הזה? אמר וכתוב, ויאמר לה, כי אחי אביה הוא, שואלת כבר מה זה אחי אביה, הוא אח, הוא אח, הוא הבן של אחות אביה. הוא הבן, לבן ורבקה היו אחים ואח ואחות, נכון? הוא היה הבן של רבקה. אז לבן היה דוד שלו, הוא לא היה אחי אביה הוא. מה זה אחי אביה הוא? אלא, אומרת הגמרא, אומר לה, תשמעי, אני רוצה להתחתן איתך, אנחנו מתחתנים. היא אומרת לה, חביבי, הוא היה בחור צעיר, בן 77, אתם יודעים. יעקב אבינה, ורק בן 84 הוא התחתן, 7 שנים אחרי זה, עבדך, 84, אתה קולט מה מדובר פה? בן אדם ועד בן 84, יעקב אבינה, היה בן 60 שנה בלידת אותם, הוא התחתן בגיל 40, אבל יעקב אבינה היה בן 84 שהתחתן, ומה הוא אמר על ראובן, אתם זוכרים מה הוא אמר על ראובן? ראובן בחורי אתה, כוחי וראשית אני, אומר רש"י הקדוש מלמד שלא ראה קרי מימיו. עד גיל 84, אתה קולט מה מדובר שם? זה בן אדם עוצמתי, בן אדם רוחני לא נורמלי. שוי! אז הוא אומר לה, תראי, בואי נתחתן. אומרת לו, תשמע חביבי, יש לי אבא שהוא רמאי, אבל מה יכול לרמות אותי? יכול לרמות אותך שהוא ייתן, יש לי עוד אחות יותר גדולה ממני. הוא אומר, אל תדאג, אחיו, אני ברמאות. אני אח שלו ברמאות. הוא אומר, מה, אתה בן אדם משתם משבע אוהלים, אתה יכול להתעסק ברמאות? אתה יודע, כמו, אתה יודע, אנשים, מה זה? מה אתה מתעסק ברמאות? הוא אומר, חביבי, אם עיקף תתפתל. וזה מה ששלמה המלך מביא את זה בספרו. טוב, הגיע לבן, ראה לבן שהבחור בלי שום כסף. הרי למה הוא רץ אליו? הוא עשה קל בחומר בעצמו, ואמר, ומה? אליעזר עבד אברהם הגיע עם 10 גמלים. יעקב אבינו, הבן של, הנכד של אברהם אבינו, לא יגיע עם כמה מיליונים. יצא החוצה, שם אמר לכם, רואה בן אדם עומד בלי גמלים, בלי שום דבר, חבק אותו, ממשק אותו, בודק, אולי יש צ'קים בכיסים, משהו, שום דבר. אמר לי, חביבי, איך אומר, אחר כך אומר, אין לי מה להכניס אותך הביתה רק בגלל שאתה המשפחה שלי. איך זה הלך ככה? זה מה שאומר. עודנו מדבר. טוב, האישה, באי תשמוע, מה תשמע, חביבי? אך עצמי הוא סירי אתה, ויש שם מה לעשות. את המשפחה, צריך להכניס לך הביתה, לא, אין מה לעשות את הדבר הזה. טוב! הבן אדם מתעשר, ולמרות שלבן עושה לו רמאויות, ועשר מונים, עשר פעמים, בכל אופן הוא זכה להתעשר, ומעורר קינה, ואז הוא מחליט לברוח, ואז היה הסכם שלום. אבל בהתחלה, כשלבן באמת, הוא אמר ללבן שאני רוצה את הבת שלך, אני רוצה את הבת שלך רחל. אז הוא אמר, עבדך 7 שנים ברחל, בתך הקטנה. אמר לו, הדגיש לו. למה? כי אם יגיד ברחל, יקרא בחורה משהו, יגיד, הנה רחל. אם יגיד רחל בתך, הוא ישנה את ללאה, יגיד, עכשיו קוראים לך רחל, ולרחל אחרי קוראים לך ללאה, וגמרנו. אז הוא אומר, ברחל בתך הקטנה, מה יגלה ללאה, תהיה קטנה, כבר לא שייך. בכל אופן, רימה אותו. מה רימה אותו? שימו לב, הוא לא רימה אפילו פעם אחת.
הוא היה בן אדם ישר, למה? בא לבן ואומר לו, בא לבן ואומר לו, צועק לו, אומר לו, למה רימית אותי? למה נתת לי את רחל, את לאה? אמרנו רחל! אומר לו, לא יעשה כן במקומנו לתת הבחירה לפני הצעירה. מה? איך אני אתן את הצעירה לפני הגדולה? אז למה לא אמרת לי? בעצם לבן כן אמר לו. אמר לו, תשמע, כמו בבולגריה, אתם יודעים. בבולגריה, אתה עובר ליד בן אדם, אז סליחה, יש לך שעון? יגיד לך ככה וימשיך הלאה. זה חצות, למה הוא לא מנומס? למה הוא אומר כאילו? כן, אז תגיד לי מה השעה. אבל בבולגריה זה לא. זה לא. זה לא. אז הוא אומר ככה. בא ואומר לו, אומר לו, לא, המילה לא יעשה כן במקומנו. זאת אומרת, אתה אמרת לי שאתה רוצה את רחל. אמרתי לך לא. אתה חשבת כן. אבל אומר לו, לא, יעשה כן במקומנו. מה זה? אנחנו עושים כן, לא עושים לו מה אתה רוצה. תראה, רמאי טוב עושה את הכל ביושר. ברמאות אבל ביושר, כמו שצריך. טוב רבותיי, בוא נדבר קצת על יעקב אבינו, אחר כך נעבור ללאה ונעבור לרחל, נראה כמה שהוא נוכל להספיק עוד היום. עוד היום גדול. בא יעקב אבינו, כתוב ויקרא שם המקום ההוא בית אל, ואולם לוז שם העיר הזה לראשונה. אומרת הגמרא בסכת פסחים דף פח, הגמרא מספרת, אומרת שמה שנאמר, בואו נלך ננחה ונשובה לבית אלוקי יעקב. אומרת הגמרא, למה בית אלוקי יעקב? איפה אברהם ויצחק? אבות האומה. אברהם התחיל ראשון שעשה ברית מילה, יצחק אבינו נעקה, יעקב סדר, הוא תפארת, הכל טוב ויפה. אבל מה? אומרת הגמרא, לא כאברהם אבינו שקרא למקום הר. מה הוא קרא לזה? אל הר השם. אשר יאמר הרבה הר השם. הוא קרא להר המוריה, הר. לא כיצחק אבינו שקרא לשדה. והייתה יצחק לסוח בשדה. אגב, זה גם היה בהר המוריה. אלא כי יעקב שאמר ויקרא השם המקום הזה בית כן. תגיד לי, מה אנחנו עושים כאן משחקי מילים? לשאול, מה זה? אנחנו, מה המשמעות של הדבר הזה? רבותיי, הר הבית, המטרה שלנו בחיים לפני הר הבית זה לקשור קשר עם הקדוש ברוך הוא. וכמובן קשר עם בן אדם זה לא דבר רועש באמצע הרחוב, אתה אומר, מה נשמע, מה אין? זה אין קשר אמיתי, זה קשר של רחובי כזה. לא, זה קשר טוען אינטימיות. אגב, אנחנו יודעים שבחורה, אישה, צריכה אינטימיות. מה זה אינטימיות? אינטימיות זה הכוונה צריכה, תסתכל עליי, אל תסתכל על כל העולם. וכשבן אדם בא מדבר עם אשתו לדוגמה, והוא מדבר בקול רם, כמו שאנחנו עושים הרבה פעמים, זה מאוד מפריע לאישה. למה? כי אישה רוצה שתדבר איתה, תסתכל לה בעיניים ותגיד לה מה שלומך, מה העניינים, איך את מרגישה, זהו זה. עכשיו אני, במיוחד בצעירותי, הייתי מדבר מאוד בקול רם, הייתי נכנס לבית, נראה! הייתה מסתכלת, עם מי אתה מדבר? מה? אז למה אתה צועק? דבר איתי. כאילו... לא, אתה יודע, צריך לעבוד על הדברים האלה מאוד קשה. זה דבר שאתה רוצה קשר, כמה שבן אדם יש לו, מבין מה זה קשר עם אשתו, ככה הוא יבין מה זה קשר עם קדוש ברוך הוא. כמה שבן אדם יותר אוהב, אז הוא יבין מה זה אהבת הבורא. כל הדברים שקדוש ברוך הוא נתן לנו, זה כלים להתחבר אליו בעצם. אז אנחנו צריכים לעשות את הדבר הזה. צריך להתחבר לקדוש ברוך הוא. איך מתחברים? לא מתחברים לא ברחובות ירושלים, ולא בחלון ראווה. כולם היום גרים בחלון ראווה. אבל אין אינטימיות, אין קשר אמיתי. קשר אמיתי שיושבים ומתקשרים לבד. שיוצאים לבלות, אז מה, נפגש בחור, נפגש עם בחורה. איפה מצאים לבלות? הם הולכים לסרט ביחד, הולכים למסעדה ביחד. מה הם עושים? אתה יודע מה שהם עושים? הם מתקשרים דרך הסרט, מתקשרים דרך הצלחות. פותחים את הזה, טוב, אז אתה רוצה, מה אתה רוצה, זה, זה, זה. הם לא מצליחים לתקשר ממש ביניהם ביחד. רק זה סתם בעיה בחיי נושאים של התרבות המערבית, שזה תמיד נהיה על ידי דבר שלישי. מצחיק אותי שפעם אחד, אני זוכר שהתחילו המחשבים להיות וכל האינטרנט התחיל להיות, אז מייקל כדור, אתה זוכר מייקל? סיפר לי שהם יושבים באוסטרליה, הוא וחברים שלו, יושבים ביחד בבית ומדברים. זה הולך, זה הולך, זה הולך, זה הולך, ואז מתחברים כולם במחשב, מסתבר בסוף שכל אחד הולך הביתה, והם סך הכל המשיכו לדבר דרך המחשב. שעות לגבי שעות נשארו לדבר המחשב, אתה קולט? אני לא יכול לתקשר איתך באופן ישיר, אני מתקשר איתך בגבות שלישי. ועוד, אתה יודע, בינתיים, מה שאתה לא עונה לי, אני כבר בינתיים עונה עם מישהו אחר,
ואני בינתיים גם קורא איזה כתבה בעיתון, ואני רואה איזה סרטון ביוטיוב. תבין, אנשים אז לא מתחברים. לפעמים אתה יודע, כשבן אדם יושב בפגישה, ולא רק מדבר כל הזמן, אלא יושב שקט ו... שקט. זה גם חלק מהחיבור. אגב, כשיש חיבור בריא עם בן אדם, שקט זה חלק מאוד חשוב. לשבת בשקט סתם, אתה יודע, זה כיף זה לפעמים לשבת עם אשתי ככה, שקט. לא מדברים, סתם. זה כיף לא נורמלי, זה החיבור האמתי. הדממה הזאת, לא להחצין את הדברים החוצה, להשאיר את הדברים בפנים. אגב, זה ככה זה צריך להיות עם הקדוש ברוך הוא. אני אלפים, הקדוש ברוך הוא. מאוד נחמד, הכל טוב ויפה, אבל זה לא חיבור עם הקדוש ברוך הוא. לא, זה דבר טוב, לרקוד ולשב ולשמוח, הכל טוב ויפה. חתן וכלה, הם מתחתנים בחתונה, שם זה החיבור שלהם? מה פתאום? החיבור שלהם זה חדר ייחוד, ישקן עם משקות פיו. להיות לבד, בשקט. היום חדר ייחוד זה עם הצלם, זה בעיה אחרת, אבל... לא, זה עניין של לבד, להיות עם הדבר הזה. עלי בדי אברהם אבינו, אברהם אבינו בשבילו ללכת להר, זה ניתוק, זה בעצם ההגדרה של ההר, מה זה ההר? זה רשות הרבים, אבל מי מסתובב שם? יש כמה מטפסי הרים, אתה יודע, שהולכים עם מאונטן קליימינג, יש אנשים שעושים טרקים, אין הרבה אנשים בהר, זה מקום להתבודד, יש יחידות בקדוש ברוך הוא. יצחק אבינו אמר, הר זה, יש שם אנשים גם, אבל שדה זה מקום פרטי, no trespassing, אל תדוח לי בשדה, אל תיגע, אז אנשים בדרך כלל נכנסים בשדה, אבל גם נכנסים. כי שדות עדיין נכנסים, אבל פחות. יעקב אבינו קרא לזה בית אלוקים. בית אלוקים זה שיא האינטימי. בית, שהדלת סגורה, אפילו לא נעולה, אף אחד לא נכנס ממנו. אלא אם כן הוא גנן, אבל ברעיון, אף אחד לא נכנס ממנו. זה יודעים שזה שטח של לא רק שטח פרטי כמו שדה, אלא שטח של no zone. וזה בעצם מה שצריך להיות היסוד שלנו בעולם. להשתדל, כשאנחנו... מתקרבים אל הקדוש ברוך הוא, לא להתקרב אותו על ידי דברים חיצוניים. אתה יודע, נכנסים לקדוש ברוך הוא עם הטלפון, אתה יודע, אני תורה בן אדם באמצע התפילה, מדבר בטלפון, אז השיב השופטנו כבר ראשונה, אתה יודע, שאתה מתקשר, אתה רוצה להגיד שם בתפילה. לפעמים אני אומר, תשמע, הקדוש ברוך הוא זה שיחת חוץ, אל תעשה, יש לך תוכנית מיוחדת. לא, אתה לא קולט. אנשים, יש לנו, אגב, גם חלק מהדברים, גם ללמוד תורה באמצע התפילה, זה דבר בעייתי. לא משנה שאנחנו עושים את זה הרבה, אבל זה, זה, לא, זה לא בסדר. נבין את הנקודה הזאת? שאתה מתפלל ביחד עם הקדוש ברוך הוא, ולפעמים שקורא, אתה יודע, שאתה מתחבר לקדוש ברוך הוא, אינטימיות, אתה עבור לבד, סגרו את כל הדלתות, את כל החלונות, זה לא הכוונה לסגור את הדלתות. זה, אתה, בעצם אתה צריך להיות כמו בית, כאילו זה אף אחד לא נכנס אליך בכלל. אף אחד לא נכנס, אתה וריבונו שלנו נכנס כאן. אגב, תשתדל, תתאמן על זה, אשתך. דבר ראשון, אשתך תהיה מאושרת. לגמרי, תהיה מאושרת. אם תתאמן עם אשתך שבכל מקום שתהיה, אתה רק רואה אותה. בשבילה זה גן עדן עלי אדמות. היא לא תרצה גן עדן למעלה, זה גן עדן פה. זה לך, זה אחד הגן עדן פה. עכשיו, זה היסוד של בית המקדש. מה זה בית המקדש? כשבעצם הכהן הגדול והכהנים כולם משלחים של עם ישראל. אז הכהן הגדול שנכנס פעם אחת בשנה, בקודש הקודשים עם כיפור, זה מקום רק הוא בהקדוש ברוך הוא. כאן אתה צריך לטפל בכל עם ישראל והכל. אז כביכול כל עם ישראל נמצאים בקודש הקודשים. אבל הוא השליח שלנו, כי אם אנחנו היינו, על מה היינו חושבים, אז הוא לפחות חושב רק על דבר מה שהוא צריך לעשות. אז אם כן, אתה מתייחס רק אל הקודש ברוך הוא, אותו דבר תלמיד חכם. תלמיד חכם צריך שיהיה רק השפעה תורנית איתו ביחד. זה בעצם שהרמב"ם אומר בהלכות דעות, שדרך אדם להיות נמשך במעשיו ובמחשבותיו ובדרכיו, גם כן אחרי, הסובבים אותו. זה מה ש... מי זה אמר את זה? הראני מי חבריך ואומר לך מי אתה. תראה מי החברים שלך, אני יכול לדעת מה השקפת עולם שלך, מה אתה חושב. זה טבעי. וזה לא טמבל, כולם הולכים בעדר. הציבור טיפש, אנחנו טיפשים, יש כל אחד, יש מה שהחברה שלו עושה, זה הדבר הראשון במעלה. זהו זה. זה לא רק סימפטום העדר, סימפטום העדר זה דבר גם בריא, רק שתדעו לכם. אתה עושה דברים טובים בזה גם, יש עושים דברים רעים, זה עוד עניין אחד. אז בעצם מה שאנחנו עושים זה, אומר הרמב״ם, שבן אדם צריך ללכת לגור בחברה טובה. למה בחברה רעה? הוא ישפע לרע. איך אני לא ממשל, אני משתגע. אתה יודע, הפלאפונים, מה שהפלאפונים החכמים עושים לבן אדם, חרפנים אותו. לא יודע, כשהייתי בניו יורק הייתי מסתובב וזה כל אחד, תבין, אין עולם, אתה מסתכל, אתה רואה אנשים חדשים וזה, תיירים! מה נסעת עד ניו יורק בשבילי? להסתכל בפלאפון, מסתכל עד ניו יורק בפלאפון שלך. מה נעשה אתם? תיירים כל הזמן. אתה משתגע מהדברים האלו.
אני, אז, ואני יושב ליד הזה, וכל אחד יכול, כל אחד אומר את זה. לי, לא, לא, זה אומר, מתי שאני רוצה אני יכול להפסיק. אני יכול להפסיק עשר, אני כבר 100 פעמים הפסקתי לעשן, אתה מכיר את האנשים האלה? מה, אתה שאני רוצה לעשות להפסיק לעשן? זה כל העם. חבר'ה, תדעו לכם דבר אחד. יש לי חברות השיעור, מדי פעם, אתה יודע, באמצע הלימוד הוא עושה עם הפלאפון שלו. ואתה יודע, ואף אחד לא מתקשר אליו, הוא פשוט מרים את זה, נוגע וחוזר. תגידי, מה אתה נוגע? זה כבר נהיה מחלה. קשה לנו להתחבר. קשה לנו להתחבר אחד עם השני. אני מסכים איתכם, באמת זה יותר כיף להתחבר ביחד עם הפלאפון. אבל זה כיף עכשיו. אבל אם אתה מצליח להתחבר ביחד עם חברה טובה, ועם אשתך, ועם הקדוש ברוך הוא, ועם הילדים שלך, זה הענה הכי גדולה בעולם. אתה יודע מה, זה באמת קשה לפעמים לעצור באמצע היום, לעלות הביתה בשעה 7 בערב, ולהגיד קריאת שמע עם הילד, ללמוד אותו משניות בעל פה, ולהגיד קריאת שמע, לספר לו סיפור, להשכיב אותו לישון, ולטוס בחזרה, או ללימודים, או לעבודה, או לפגישות, או למה שאתה צריך. מאוד קשה, אני חייב להגיד, מאוד קשה. איזה כיף זה אחרי זה. איזה כיף זה שהילד יודע שהוא יכול לסמוך עליך, הוא יודע, אבא מגיע לפה כדי להשכיב אותו לשמע ישראל. ושאני לא מגיע הביתה, אני מקבל טלפון, אבא, לילה טוב. אני מתקבל טלפון, אני אומר, אליהו, אני ממש ממהר. מה? לא, לא, התקשרתי להגיד לך לילה טוב. איזה כיף. זה כיף לא נורמלי. אבל צריך להשקיע בזה. כל הטכנולוגיה, אתה לא משקיע שום דבר. אתה משקיע רק כסף. אתה לא משקיע שום דבר. מצד שני, כמה שאתה לא משקיע שום דבר, אבל אתה מקבל הנאה רגעית, אחרי זה אתה מרגיש שזה חור בלב. באמת, אין שום סיפוק מהדבר הזה. כמובן שיש, יש דברים טובים, אפשר לעשות שיעור דף היום, יש ויקיפדיה ושמיעה, הכל יש. אבל איפה כולם מסתכלים, זה 80% מהאנשים איפה מסתכלים, סתם לג'אנג. תראו, כבר דיברנו על זה כמה פעמים. אנשים על מה מסתכלים? בואו נסתכל ככה. תיכנס לשיחת של הרב עובדיה, 100,000, 50,000. שיחות של הרב יצחק יוסף, 20,000. הרב, כל הרבנים, הרב שיש לו הכי הרבה, אין רב שיש לו מיליון. יש רב שיש לו מיליון? לא מאמין. ילד מפגר שמראה צעצוע, קניתי צעצוע חדש, 5 מיליון צפיות. אתה משתגע. אתה לא מבין? מישהו יעשה, רבותיי, אני רוצה להודיע לכם, בום, בום, בום. 10 מיליון צפיות, אתה משתגע. אנשים מדברים שטויות, מקבלים הרבה צפיות. אתה לא... שלא יספרו לי סיפורים שהמחשב עוזר לאנושות. אתה יודע מה? זה חוסך המון זמן. אבל הזמן שזה מבזבז זה פי כמה יותר. נכון שמה שאני עשיתי בשבועיים, אני יכול לעשות בשעה. אבל אחר כך אני עושה את זה בשעה, ואחר כך שבועיים אני... זה מובן לגמרי. זה מונע ממנו, רבותיי, הטכנולוגיה מונעת מאיתנו את האינטימיות. אז מה כל אחד יגיד? לא! נתפטר מכל הטכנולוגיה? לא יודע. מה אני אגיד לכם? לא יודע. אבל צריך בן אדם לדעת גם כן את החסרונות ואת המעלות שמה שהדברים שעומדים מולו. אני לא צריך לדעת את הדבר הזה. רבותיי, עכשיו, מאיפה אנחנו יודעים? תדעו לכם, כשיש השפעה זרה, זה מפריע לנו להתקדם בעבודת עבורת. איפה לומדים את זה? לומדים את זה מלבן. לבן, אז זאת אומרת, אם יש אינטימיות עם הקדוש ברוך הוא, אפשר להתקדם, חביבי, כמו מטוס. אם בן אדם מכניס לעצמו כל מיני דברים אחרים, אז הוא יתקדם. אבל לא יתקדם באותו מהירות. תדעו לכם, כבר כמה פעמים דיברנו על זה, מספרים את זה על הרב עובדיה, על משה פיינשטיין, לא יודע על מי זה נכון, יכול להיות נכון על שתיהם, יכול להיות זה נכון על שתיהם, אבל הסיפור, הרעיון הוא רעיון יפה, שפעם אחד הוא קיבל טלפון והוא היה צריך מספר טלפון, אז הוא אמר לי, אשתו תביא לי את החתיכת נייר כדי שאני ארשום את הטלפון, אשתו רושמת, אז אשתו נותנת לו נייר, הוא אומר אחר כך, סליחה, הרב, מה אתה צריך נייר כדי לרשום מספר טלפון? אתה זוכר את כל התורה כולה בעל פה, מה? גם הרב עובדיה אבל כן, אני לא רוצה לבזבז את תאי הזיכרון של דברים כאלה. אני מכיר גאונים שיודעים את כל הטבלאות של הבייסבול, פוטבול ובאסקטבול בארצות הברית מלפני 60 שנה עד היום הזה בעל פה. יודעים הכל. חבר'ה גאונים. פתחו ספר לא יבינו שום דבר. למה? הם העמיסו הרבה דברים על הראש שלהם. אז הוא יודע ג'וליוס אירווינג היה לו מספר 5 בחוצה או 13, לא יודע מה, כמה היה לו. מי זה ג'וליוס אירווינג? דקטר ג'יי. לא יודע הכל, וזוכרים את זה טוב, ובעל פה והכל. תדע לך, זה מעט את המהירות. איך רואים את זה? מלבן. מה לבן אומר? יעקב אבינו ברח מלבן, כי הוא ראה שהילדים של לבן מתחילים לדבר עליו. אגב, לבן היה עני מרוד לפני שיעקב הגיע. לא היו מעיינות לפני שיעקב הגיע.
וברכני השם בגללי, ברכך השם בגללי. אז לבן יהיה עשיר, נולדו לו בנים, עד אז לא היה לו בנים, כי רחל ביתו באה עם הצון. אז זאת אומרת, הבת הלכה עם הצון, למה? כי לא היה לה בנים. אחר כך נולדו לו בנים, קיבל ברכה. ואז בני לבן, אין הכרת הטוב אצל החבר'ה האלה, לכל אשר לאבינו עשה את החיל הזה, זה היה יעקב אבינו גנב בן גנב, כמו כל הדתיים גנבים. אוקיי. אמר, רצה, החליט לברוח, מחמת כמה סיבות שיכולים להיות, תפס את הרגליים שלו, נעלם. הוא הלך 7 ימים, 6 ימים, ביום השביעי נודע ללבן, רץ דהר בסוסים, דרך של 7 ימים, ביום אחד עשה. בא אליו לבן ואומר, אומר לו לבן, איך הוא אומר את זה בלשון שלו, לשון הזהב שלו. עכשיו, אתם יודעים שלבן רדף אחריו גם עוד סיבה אחת, כי רחל גנבה את היצר הרע שלו, את העבודה זרה שלו, את הטרפים. אז ויסג לבן אומר לו ככה. ואתה, הלוך הלכת, כי נסוב נסבת לבית אביך. למה גנבת את אלוהי? סליחה. אתה מכיר את יעקב אבינו, בן אדם ישר כמו פלס. שאל אותו קודם, גנבת או לא גנבת? אומר לו, תשמע, אתה הלך, הלכת, כי נחשוף, נחשפת, אתה רוצה ללכת לבית אביך. אז למה גנבת את האלוהים שלי? מה הקשר בין זה לזה? אתה רוצה לבקר את אבא שלך? למה אתה שותה כוס מים? אין. מה הקשר בדבר הזה? אלא, בא לבן, אומר לו, תשמע, אני, יש כאן בעיה. אני יודע שאתה גנבת את האלוהים שלי. איך אתה יודע? כשאתה הגעת מבאר שבע לחרן, היה לך קפיצת הדרך. דרך של 10 ימים עשית ביום אחד. לא יודע, לא זוכר בדיוק מה המדרש אומר על זה, אבל ברעיון ככה אני זוכר. ואילו, כשאתה עזבת אותי ללכת לבית אביך, דרך של 7 ימים אני עברתי ביום אחד. זאת אומרת, הלכת מאוד לאט, לא היה לך קפיצת הדרך. שמע, אם אתה הולך כל כך לאט ואין לך קפיצת הדרך, סימן שיש לך אלוהים אחרים, יש לך עבודה זרה. תביא לי את זה בבקשה. אז הוא אומר לו ככה, אם אתה, אני יודע שנחשוף נחשפת לבוא לבית אביך, אתה רוצה ללכת לבית אביך, אז למה אתה מחזיק את העבודה זרה שלי? תביא לי את זה, אתה תרוץ. יהיה לך, תדעו לכם, הרבה פעמים אתה רואה שאנשים לא מצליחים להתקדם ביהדות. אתה יודע למה? לא, הם מעמיסים עליהם דברים אחרים. אז בסדר, כמה שבן אדם יותר מעמיס שטויות, יותר יצא לדברי תורה, אין מה לעשות. אתם יודעים, יש גם דבר שנקרא דיני טומאה וטהרה, לא רק דיני טומאה וטהרה, גם כן יש דינים של הלכות של טול ידיים. בוא נדבר ככה, בן אדם יושב ולומד תורה והוא לא מבין למה הוא לא מצליח לזכור והכל. אגב, הוא לא מצליח להתחבר כי הוא לא לומד בקדושה וטהרה. למה? בן אדם מגיע באמצע, מגרד מתחת בראש שלו, מחטט באף, מגלגל, נוגע בנעליים שלו. חבר'ה, הדברים האלה אסור ללמוד תורה איתם, צריך ליטול ידיים מהדברים האלה. אז בן אדם שישאל, תגיד לי, מה? למה אני לא מצליח? אני משקיע ככה הרבה. חביבי, תפסיק לחטט באף. יש איזה מחלוקת עם זה, אבל ברעיון, לפי ההלכה, זה מקומות המחוסים בדבר הזה. אז רבותיי, אז הכוח של האיחוד, אנחנו אומרים, כמה שבן אדם יותר מיוחד עם הקדוש ברוך הוא יותר מתקדם הלאה. כמה שבן אדם פחות, יותר מעט את המהירות. עכשיו, נראה לך מה עושה כוח האיחוד הזה. הגמרא בברכות דף ג' אומרת, רבי יוסי פגש את אליהו, רבי יוסי נכנס לחורבה, פגש את אליהו הנביא, וכשהוא יצא מהחורבה, הוא פגש את אליהו הנביא. שאל את הנביא, למה נכנסת לחורבה? אמר לו, רציתי להתפלל, אמר לו, היית צריך להתפלל, קיצר. אמר, היית צריך לצאת החוצה, להתפלל תפילה קצרה וכו'. כדי שלא יחשדו בך. שאל אליהו הנביא את רבי יוסי, מה קול שמעת בפנים? רבותיי, תקשיבו טוב. אמר לו, שמעתי קול מנהמת כיונה. והקול הזה אומר, אוי לבנים שבעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי והגליתים לבין האומות. אמר לו אליהו הנביא, שמעת את זה? פעם ראשונה שאתה שומע את זה? אמר לו, כן. אגב, זה לא כתוב ככה בגמרא, אבל פעם ראשונה, כן. 3 פעמים כל יום הקדוש ברוך הוא אומר את זה, ולא עוד.
אלא שבני ישראל נכנסים ואומרים אמן יש מה רבה מברך, אומר הקדוש ברוך הוא אשרי המלך שמקלסים אותו בניו כך, אוי לו לבנים, זאת אומרת מה לו לאביו שגלו הבנים מהשולחן שלו, אוי לו לבנים שגלו מהשולחן אביהם. אני אגיד לך מה הקדוש ברוך הוא כמה מתגעגע אלינו. תגיד לי, כל יום ויום, שלוש פעמים ביום, הקדוש ברוך הוא צועק על זה, אומר, אוי לו לבנים, אוי לי שבעוונותינו החרבתי את ביתי וזה, בשמה הקדוש ברוך הוא מוציא את הכל הזה? מה, הוא רוצה לדבר אל עצמו? למה אני לא שומע? למה אתה לא שומע? למה אף אחד לא שומע? מה, רבי יוסי הגיע לחורבה, נכנס שמה, והיה בפי שעשה דבר לא טוב, נכנס לחורבה, אסור לה להיכנס לחורבה. בא אליו אליהו הנביא, אמר לו, למה נכנסת לחורבה? היית צריך לצאת. אבל שמר לו את הפתח. שימו לב רבותה, אז מה אנחנו דווקא מסתכלים עליו? למה הבת קול הזאת יוצאת? אומר הבעל שם טוב שהבת קול הזה יוצאת, זה הרבה פעמים יש הרהורי תשובה בלב של בן אדם. יש הרבה פעמים פתאום בן אדם מקבל איזה הרגשה של קדושה עליו, הוא רוצה להתקדם. ההורים האלה תפוס את זה, תעלי טרמפ ותמשיך הלאה לזרום קדימה. אבל מה הרצר עושה? נותן לך לעסוק בדברים אחרים, לא בעבירות, חס ושלום. באותו רגע יש לך איזה שיעור תורה לשמוע. אני זוכר כשאנחנו היינו צעירים, הרב משה חיים שליינגר, המשגיח של פורת יוסף בעיר העתיקה, אמר, אז היה, יצאו הווקמנים, היה משהו MP3 עם אוזניות, אז היה ווקמנים וזה, בן אדם היה הולך, והיו כאלה, אז אנחנו היינו עושים עם קסטות, אתה יודע, אתה זוכר קסטות? התקופה הפרי-היסטורית רבותה היה. אז עכשיו אתה לוקח קסטות של שירים, יש כאלה של דתיים, לוקחים קסטה של דברי תורה, קשורים כאלה. אמר הרב שליינגר, זה גם יצר רע. למה זה יצר רע? הוא אומר, שלא נותן לבן אדם להיות עם עצמו. יסוד מאוד. תהיה אתה והקדוש ברוך הוא, תהיה אתה לבד, תהיה אתה עם הקדוש ברוך הוא, אפילו אתה לבד. תגיע לקדוש ברוך הוא לבד. זה מה שאמר החזון איש בספר של יום הולדת, בן אדם שיהיה, ששעתו שעת השקט, צריך שקט. הייחוד צריך שקט, שקט נפשי. אנשים הפסיקו לחשוב, למה? כי כל הזמן הם בפעילות, כל הזמן הם באקשן, אנחנו היפר-אקטיביים. צריכים רטלין כדי לעצור אותם. זה יש מחמירים לקחת קונצרטה. ויש, איך קוראים לזה? הווליום, ווליום. זה הכדור הקטן הזה משקיף את הבן אדם לצמיתות, אתה יודע, בדבר הזה. אין לנו, אנחנו לא יכולים להיות עם עצמנו. ולכן, מה היה אצל רבי יוסי? רבי יוסי בא, נכנס לתוך החורבה. חורבה זה מראה שהעולם הזה לא מי יודע, אבל תבין. אחרי שאתה רואה, תראה, הדבר הכי טוב שבעולם, מה נשאר? נשאר מזה חורבה. אתה נכנסת פעם לחתונה? מה נראה בחתונה? אתה נכנס לחתונה בהתחלה. כל השולחנות מסודרים, הכל מצוין. תגיע בסוף, הכל מלוא. מה נשאר אחרי החתונה? נשאר הקידושי. הדבר הרוחני נשאר. הדבר הגשמי לא נשאר. ואנשים משקיעים ומשקיעים ומשקיעים בדברים הגשמיים כאילו. נגמר הסיפור. סליחה שאני אומר לכם את זה, אבל רבותיי, אמר לי פעם אחד דוקטור שם סרניק, למה הקדוש ברוך הוא ברא אצל בן אדם שיצריך ללכת על שירותים? הוא אומר זה כדי לעצור את הבן אדם מגאווה, הבן אדם מגאה, רבותיי איך אני, פתאום כואב הבטן נכנס פנימה, עושה מה שעושה, יוצא מסתכל, אומר וואלה, זה יצא ממני. זה עוצר את הבן אדם מגאווה, נגיד מי אתה, אנחנו, מה נשאר לנו באמת? נשאר לנו דברים רוחניים. אגב, הנאה רוחנית זה הנאה לא נורמלית, אנשים לא קולטים את זה. לא מדבר רק על הנאה של תורה, גם יש הנאות רוחניות לא טובות. יש את הכבוד, יש את הקנאה, יש את הגאווה, כל הדברים האלה, זה הנאות שמריצים אנשים. תגיד לי, ביבי נתניהו לא נורמלי בכלל שהוא ראש ממשלה? תגיד לי, נורמלי? אין לו לא יום ולא לילה, כל הזמן שונאים אותו כולם, חוקרים אותו כולם, הוא עשיר, הוא מרוויח פי 100 מאשר ראש ממשלה, בהרצאה אחת שלו. מה הוא רוצה? מה הוא צריך את הכסף הזה בינינו? הוא לא צריך. זה העניין של, זה הנאה רוחנית, אני שולט פה. זה לא רק כבוד, זה גם כוח השליטה, דברים, כוח רוחני זה כוח של מה שמניע את הבן אדם. כך בואו נגיע, מה הבן אדם צריך? נגיד בן אדם אוהב לאכול המבורגר, אבל ביום שהוא רואה שהשכן שלו קנה מכונית חדשה והוא אין לו את זה, הוא אוכל המבורגר ומרגיש שהוא אוכל חול, למה? כי הוא מקנה כל הזמן. נכון? רגע, עזב אותך, בסדר, אבל אתה תהנה מהמבורגר. אתה לא יכול ליהנות משום דבר. רבותיי, צריכים לדעת דבר אחד. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים לעשות את המעשה כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא. ואז
אז הקדוש ברוך הוא יענה לנו, זה מה שכתוב, קומי אורי כי בא אורך, וכבוד השם עלייך זרח. אם אתה תקום ותבוא ותעשה מעשה, להתבודד עם הקדוש ברוך הוא, להתחבר אל הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יביא, יעשה את זה, הקדוש ברוך הוא זה שיקדם אותנו בחיים. אגב, אני רק רוצה להגיד לכם שהקדוש, יעקב אבינו אחרי זה, מה הוא רוצה? הוא רוצה רק להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. איך הדרך הכי טובה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא? אומר יעקב אבינו ללבן, הבה את אשתי ואבוה אליה. אומר רבנו יוסף חיים מבגדד, בן איש חי, בסופרו עדרת אליהו. אומר ככה יסוד, מה זה ואבוה אליה? אומר, יש לנו איש ואישה זכו שכינה ביניהם, כך אומרת הגמרא מסכת סוטה, נכון? אז עכשיו, מה זה איש ואישה זכו שכינה ביניהם? הכוונה, באיש יש יוד, שתיהם יש א' שין א' שין, באיש יש יוד, באישה יש ה'. אז תוסיף יוד לאיש, ותוסיף ה' לאישה, ביחד זה יוד ק', שכינה ביניהם. אז הוא אומר, הבה את אשתי, ואבוא אל, יוד ק', אני אבוא להשם, אני מתקרב לקדוש ברוך הוא. תדעו לכם רבותיי, החיים עם האישה, זה הקרבה הכי גדולה שאפשר להתקרב לריבונו של עולם. וזה כבר דיברנו על זה בפרשת בלק, שבלק הוא אמר, נאום הגבר שטום העין. מה זה שטום העין? זה אומרת הגמרא, על מה נסמת עיניו של אותו רשע, שאמר ככה, כתוב מימנה אפר יעקב, הוא מספר את רוב הישראל. הוא חיפש איפה לקלל את עם ישראל. אז הוא יודע דבר אחד כזה. במקום שיש את הקדושה הכי גדולה, יש את התומה הכי גדולה. אז הוא חיפש איפה יש ריכוז של קדושה. הוא ראה שבן אדם נמצא ביחד עם אשתו שמה, הקדוש ברוך הוא השכינה נמצאת, ואומרת, מתי יבוא טיפה של צדיק? אני רוצה את הצדיקים. הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו בזמנים הכי כאילו. אומר, אם שמה הקדוש ברוך הוא נמצא, דהיינו כשהיחסי אישות של בן גבר לאישה זה יחסות של קדושה, אז הדבר הכי גרוע זה של לעשות את זה בתומה. ולכן הוא אמר, ואתה שמע בקולי יעצך. ואז וזה היה היצא שהוא נתן לו, שבנות מדיין יזנו, או בנות מואב יזנו ביחד. למה? רק בגלל הדבר הזה. רק בגלל שהוא ראה איפה שהקדושה הכי גדולה, שם התומה נמצאת הכי גדולה. לכן, כשבן אדם מתחתן, אם הוא מתחתן בשביל מטרה הנכונה, לא רק שיהיה לו כיף, לא רק שהוא יתחבר לקדוש ברוך הוא, זה כיף לא נורמלי. אתה יודע מה זה שבן אדם מגיע הביתה וידע שאשתו והוא מחוברים ביחד? זה הדבר הכי גדול שבחיים. איזה כיף זה. הוא והילדים שלו מחוברים ביחד, זה כיף לא נורמלי. תדע לך, אבל אם בן אדם עושה את זה בדיוק לצד השני, זה הסיוט הכי גדול שבעולם. יש אולי הנאה פיזית מדי פעם, אבל נגמר זה כבר. הנאה פיזית באיזשהו שלב נגמר. טוב, בואו נגיד, אמרנו ששתי דברים נגיד גם כן על לאה וגם על רחל. לאה אמרה, ואני רוצה שזה לקחת לתשומת הלב, זה יסוד מאוד חשוב. לאה אמרה, הפעם עודה את השם, לאה נולד לה קודם כל ראובן, שמעון, לוי ויהודה. כשנולד לה יהודה, היא אמרה, הפעם עודה את השם, ותעמוד מלדת. סליחה, אומרת הגמרא, שמעולם לא היה אדם שהודה עד שהגיע אליה והודתה. עשתה את הדבר הכי גדול בעולם, היא הודתה לקדוש ברוך הוא על זה ששלח לה את היהודה, ומה קרה? יופי, הפעם הודה שם ותלמד מלדת. רבותיי, אני לא נערך בדבר הזה, אתה יודע מה לומדים מכאן? בן אדם, דבר ראשון, תודה לקדוש ברוך הוא, מיד אחרי זה תבקש. וזה גם ההפך. לפני שבן אדם רוצה לבקש, תגיד, ריבונו של עולם, תודה רבה על מה שנתת לי עד עכשיו. ותפרט. אתה יודע, בן אדם אומר, טוב, תודה רבה על כל מה שנתת. הוא לא חושב מה הקדוש ברוך הוא נתן לו, רק אבל תודה רבה, הכל בסדר. לא, תודה רבה על מה שנתת לי עכשיו, תפרט. אחרי שאתה מפרט, תגיד לו, עכשיו אפשר לקבל עוד קצת. עוד משהו? אחרי ההודעה צריך להיות בקשה. אבל אם אתה מודה ולא מבקש, לא, ביקשת לא תקבל. צריך לדעת איך לבקש. ולבקש, ואני אומר לכם, לבקש זה חיבור. לבקש מהקדוש ברוך הוא על כל דבר קטן. סתם, בן אדם יוצא מהבית מול חולצה. תגיד, ריבונו של עולם, תצליח דרכי. אתה יודע, לפעמים בן אדם הולך לעשר חנויות, אתה מוצא חולצה אחת שמתאימה למידה שלו, הוא כבר עבר את המשקל הנכון וזה, ובדיוק מתאים, לא מגועת, לא טעה. לפעמים הוא נכנס, בחנות הראשונה הוא תופס את מה שהוא רוצה, נכון? תבקש מהקדוש ברוך הוא את הדברים הקטנים האלה. למה לא?
זה החיבור שלנו, ביחד עם הקדוש ברוך הוא. וזה מה שכתוב בדברי הימים, כתוב, הודו לשם, ואז, ואמרו הושיענו. קודם כל, תודה לקדוש ברוך הוא, כתוב, ריבונו שלנו, תושיע אותנו, ואחר כך, הושיענו מה? להודות לשם קודשך. עוד הפעם נגיד תודה רבה. אתה מודה לקדוש ברוך הוא? תעזור לי? תודה רבה? ועוד תעזור לי. אכן, זה הדרך. אין מה, תבקש. להודות, לבקש, מיד אחרי זה רבותיי. לזכור את זה טוב. מי שרוצה משהו, לבקש אחרי ההודעה. עוד דבר אחד ראינו לגבי רחל אמנו, תדע לכם, רחל אמנו אמרה, הבה לי בנים ועם עין מתה אנוכי. מה הקשר? מה זה הבה לי בנים ועם עין מתה אנוכי? מה הקשר בין הבה לי בנים מתה ומיתה? אלא הגמרא מסכת ברכות, אם אני לא תדפי זין או דוגים, אני לא זוכר, הגמרא שם אומרת שלעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר צרה, שנאמר רגזו ואל תחתר. ניצחו מוטב, לא ניצחו, יעסוק בתורה, שנאמר, אמרו בלבבכם, זה המשך של הפסוק. ניצחו מוטב, לא ניצחו, יקרא קריאת שמע, שנאמר על משקפכם, ניצחו מוטב, לא ניצחו, יקרא קריאה, יזכור ליום המיטה, שנאמר, ודומוסל, זה הקצה הסופי. אמרנו כמה פעמים, הסברנו את המהלך הזה, זה לא הזמן לדבר על זה עכשיו, אבל לכאורה, למה אנחנו לא ישר חושבים ליום המיטה? אחד הטעמים, למה? זה בגלל שבן אדם יחשוב על יום המיטה, הכל ייכנס דיכאון, או שכבר זה להשפיע עליו. אז נשמע אותך עכשיו על יום המיטה. תגיע למקומות שבסוף תצטרך להגיע ליום המיטה, אבל שלא ישפיע עליך יום המיטה מיידית. זה דבר ראשון. עכשיו, זה טוב אצל גבר, שגבר יש לו לימוד תורה. לעולם יערר, זאת אומרת, ירגיז את דרצה, לא, יערר בדברי תורה, שנאמר על, אמרו בלבבכם, על לבבך, נאמר על לימוד תורה. אבל אשתה לא חייבת בלימוד תורה. לא חייבת בלימוד תורה. אז מה אפשר? מה אישה יכולה לעשות? אז הגמרא אומרת שהאישה יכולה, נשים במאי כזכיין, במה נשים זוכות? הן זוכות, לכוונה לקום לתחיית המתים לחיון הבא, נשים זוכות על ידי שהם לוקחים את הילדים שלהם לתלמוד תורה. זאת אומרת, נחשב שיש להם חלק מהתורה. הם מכינות לו את הסנדוויץ', מלוות אותו לטנדר, לאוטובוס, מלוות אותו בחזרה, כאילו גם שהם מלווים את הבעלים שלהם, זאת אומרת, יש להם חלק בלימוד תורה. אגב, לדעתי זה הרבה יותר כיף ללוות את הבעל, ללמוד תורה, מאשר שאת ללמוד כל היום. אני הייתי מעדיף את ההפך. ולא יודע, ויש אצל הנשים הפמיניסטיות, הן דווקא רוצות ללמוד תורה, רמב"ק, והבעלים שלהם לא רוצים לפתוח ספר בכלל. אני מזכיר, כמו הרפורמים, הם מגיעים, כל חג השבועות מגיעים פה להפגין. אז להגיע לשם גם רבנים ורבניות רפורמיות. כל הרבניות הרפורמיות, כולם עם כיפות, חלק גדול עם ציציות. וכל הרבנים הרפורמיים לא יוצאים מן הכלל, אף אחד, בלי ציצית ובלי כיפה. כמובן שיחזרו לכותל, הם לוקחים את הכיפה של הכותל או כיפה מהכיס. אבל כשהם מגיעים, הרבנים הרפורמיים, שהם חייבים בציצית ובכיפה כביכול, בלי ציצית, בלי כיפה, הרבניות הרפורמיות, גם ציצית, גם כיפה. לא מבין את זה. אתה מקיים מצווה זה מדורייתא שהיית משוגע. נקודה. ממראה עיניך. בדבר הזה. אז באה אישה ואומרת, רגע, איך אני לא יחשוב ישר על יום המיטה? למה? כי באופן אוטומטי, אני אין לי לימוד תורה, יש לך לימוד תורה, על ידי זה שאת מלווה את הילדים שלך ללימוד תורה. באה רחל ואומרת לי, יעקב, הבא לי בנים, שאני יכול לקחת אותם ללימוד תורה, ללמד אותם תורה. למה עם עין? מתה אנוכי! אני צריכה כל הזמן לחשוב על יום המיטה! כדי לנצל מהחטא. למה? מה? למה ש... כי אין מי ש... כי לעולם ירגיז אדם יצרתו יצרה. עכשיו, מה השלב הראשון שעושים? יערר בדברי תורה. קריאת שמע ביום המיטה. עכשיו, אישה חייבת בקריאת שמע? לא. אישה חייבת ללמוד תורה? לא. אז איך היא תימנע מאחרת? רק תושב יום המיטה, נכון? אז הוא אומר, אבל יש לה אפשרות ללמוד תורה. איך ללמוד תורה? אני יודע ללוות את הילדים שלה. אבל אם לא תיתן לי את הבן שלי, כל הזמן אני צריך לחשוב על בית קברות. מה קורה פה בדבר הזה? ואז ההשפעה לא תהיה. רבותיי, ונסיים מהסיפור של הרבי מפרימישלן, שהוא אדמו"ר מפרימישלן, אמר פעם אחת יסוד גדול. אומר, אתה אומר בברכת המזון, אבינו, אנחנו, איך אומרים בברכת המזון? על הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך, עליו יד מיד אחרי זה אומרים, אבינו רענו זוננו. קודם כל אתה מדבר על בית המקדש, על רעיונות רוחניים, ופתאום, ריבונו של עולם, תן לי אוכל, זוננו. תתחיל מהאוכל, תגיד לבית המדרש, מתחיל מהקל לכבד. קודם אתה מגיע למעלות הגדולות ביותר של תלמוד תורה.
ואחר כך אתה אומר, אבינו ראינו זוננו, מה אפשר בדבר? אלא אומר, לומדים את זה ממשפט של יעקב אבינו. יעקב אבינו אומר, הן עוד יום גדול, לא עת תאסף המקנה, לכו רואו. כשיעקב אבינו הגיע לרועים, אז הוא אמר להם, הוא ראה אותם שהם עושים את המקנה ללכת הביתה. אתה יודע למה? כי הם חשבו בטח שיום לפני כן השמש שקעה מוקדם, פחדו שישקע מוקדם עוד פעם, יתקעו בשדה. אז הוא אמר להם, אין עוד יום גדול, את תאסף, לא את תאסף במקנה, לכו רואו. אומר האדמו"ר מפרמישלן, זה בא, הוא דיבר שם על הגלות ועל גאולה. הוא אומר, אין יום גדול. לא יודע אסף המקנה, זה לא זמן שאתה אוסף אותנו, ריבונות של עולם, לגאול אותנו. אז לך הוא, תן לנו לפחות פרנסה. אתה לא גואל אותנו, לא נותן לבית המקדש. אומר אותו דבר, אדמור פרקן, זה גם אותו דבר. קודם כל אתה אומר, שמע, ריבונו על הבית הגדול. בנית לו, בינתיים, אז ראינו, זוננו, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא, אנחנו נשאם לבית המקדש, והשפע הזה יביא לנו פרנסה, בריאות איתנה, חיים טובים, שתזכו לשם רבות, שבת שלום.